אולם, אנחנו נמצאים בערב חג סוכות, זמן שמחתנו, מצווה מדאורייתא להרבות בשמחה, שנאמר ושמחת וחגיך והיית אך שמח. וצריך להבין, מה העניין של סוכות, מה העניין של השמחה כל כך גדולה בחג סוכות? הרי לכאורה, הכי נוח לשבת בבית, במקום הנוחות שלך, ולעשות הסעודה בבית. מה עכשיו אנחנו יוצאים, לוקחים את האוכל, הולכים לסוכה, יוצאים החוצה, יש פשפשים, יש פרפרים שמפריעים לנו לאכול, קר, חם, צפוף, ישנים שם. איזה מין שמחה זאת? מה כל כך שמח בחג הסוכות? למה זה נקרא חג זמן שמחתנו? דבר נוסף, אנחנו יודעים שחג הסוכות הוא כנגד ענני הכבוד. שעם ישראל הלכו במדבר, ביציאת מצרים, אז ליוו את עם ישראל ענני כבוד. אחד הניסים שהיה בענני הכבוד, שצריך להבין אותו, זה ידוע שסמלתם לא בלטה ורגלם לא בצקע. זאת אומרת, עם ישראל במשך 40 שנה הלכו במדבר עם אותם בגדים, לא החליפו בגדים. ומה היו עושים ענני הכבוד? ענני הכבוד היו מרחיבים להם את הבגדים, היו מנקים להם את הבגדים, היו מגעצים להם את הבגדים. בשביל מה? שיוציאו בגדים ממצרים. למה צריך לעשות את כל זה? למה צריך את הנס הזה? הקדוש ברוך הוא לא עושה סתם ניסים. למה צריך לעשות את הנס הזה? שענני הכבוד יעשו את כל הדברים האלה לבגדים של עם ישראל. אז באמת, כדי לענות על שתי השאלות האלה, שבעצם יש פה עניין אחד, נבהר את הדבר הבא. ראש השנה, עברנו עכשיו את החגים הגדולים של ראש השנה, ויום כיפור. ראש השנה, יום כיפור וסוכות זה חטיבה אחת. בראש השנה קיבלנו על עצמנו עול מלכות שמיים. המלכנו את הקדוש ברוך הוא על עצמנו. ביום כיפור התנקו עוונותינו. ברוך השם. פתחנו דף חדש, הקדוש ברוך הוא טיהר אותנו מטומאותינו. ניקה אותנו מעוונותינו. ומגיע חג הסוכות. באמת, כשאדם יוצא מיום כיפור, קשה לו להאמין שהוא באמת נקי. יש איזה נקודה אחת, נכון? הקדוש ברוך הוא ניקה אותנו, אנחנו יודעים בשכל. אבל יש איזה נקודה אחת, שאת זה לא עשה יום כיפור, ולא ראש השנה. וזה אנחנו צריכים לעשות בעצמנו. וזה לא השתנה. איזה נקודה? והיא נקודת ההרגל. כשאדם יצא ביום כיפור, והוא מרגיש, נו, אני יודע, התנקיתי, לא התנקיתי, בשכל הוא יודע שהוא התנקה, אבל הוא שם לב, הוא שוב פעם נמשך לאותם דברים שהוא נמשך לפני יום כיפור. אז הוא שואל את עצמו, רגע, האם באמת השתניתי? האם באמת התנקיתי? אלא זה בדיוק הנקודה. זה שהתנקית והנפש שלך עכשיו היא נפש תאורה, זה כי עברנו את יום כיפור, זה כן. אבל ההרגלים לא השתנו, לא השתנו. המשיכות הן אותן משיכות. ולכן, עכשיו בא חג הסוכות. מה זה חג הסוכות? חג הסוכות, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, צא מדירת הקבע שלך לדירת הארעי. צא מהמקובעות שלך, מהקיבעון שיש בך, ותשנה את ההרגלים שלך. כן, כשאברהם אבינו פוגש את שלושת המלאכים, שנדמו לו כערביים שעובדה עבודה זרה, אז הוא אומר להם, רחצו רגליכם. אומרים בחסידות, מה זה רחצו רגליכם? רחצו, התאהרו מההרגלים שלכם. מההרגלים הנמוכים, הקטנים, שכל הזמן מורידים אתכם. שלושת הרגלים, הם גם עוזרים לנו לשנות את הרגלים, את ההרגלים שלנו. אחד הדברים באמת שהאדם, כן, נורגל ושנה בו, נעשית לו כיתר. הדבר שהכי קשה לנו באמת, זה הרגילות. התרגלנו למשהו, וזה קשה לנו. נכון, בסך אנחנו יכולים להבין אנחנו נקיים, אבל עכשיו לשנות את ההרגל. זה חג הסוכות. חג הסוכות בא ואומר לנו, אנחנו משנים את ההרגלים שלנו. אנחנו עכשיו משנים את המעשים, קונים הרגלים חדשים. עוד מעשה ועוד מעשה ועוד מעשה, עד שנקנה בנפש שלנו הרגל חדש. ואז ההרגל הזה הופך למשהו קבוע. ובאמת, העניין הכי גדול שיכול להיות, זה להתחדש בתוך הקביעות. אנחנו, יש לנו קביעות, שלוש תפילות ביום,
ברכת המזון, ומצוות, ועבודת השם, שהיא צריכה להיות, כן, אנחנו אומרים בבוקר, תרגילנו בתורתך. ואנחנו כן מבקשים הרגל בתורה. זאת אומרת, יש, אין מה לעשות, הרגל שאנחנו מתנהלים בו ביום-יום. המעלה הכי גדולה זה להתחדש בתוך הקביעות, בתוך ההרגל. וזה בעצם העניין של הנס של ענני הכבוד. עם ישראל 40 שנה במדבר, מסתובבים סביב עצמם. אוי, זה המקובעות הכי גדולה שיכולה להיות. להסתובב סביב עצמך 40 שנה, לעשות את אותם דברים. אין פה שום חידוש 40 שנה, זאת אומרת, אתה עושה את אותו הדבר. ואז באים ענני הכבוד ואומרים לו, אל תחליף בגדים. תישאר עם הבגדים שלך, אבל בתוך הבגדים האלה, אנחנו עוזרים לך להתחדש. אנחנו מנקים, אנחנו מגעצים, אנחנו מרחיבים אותם. זאת אומרת, העניין הכי גדול, זה באמת בתוך היום-יום שלנו, בתוך השגרה שלנו, בתוך זה להתחדש. סוכות יש לנו רק 7 ימים. היינו רוצים להתחדש כל השנה. אבל בסוכות אנחנו מקבלים את הכוח, ב7 ימים האלה אנחנו מקבלים את הכוח להתחדש, חוזרים אחרי זה הביתה, להתחדש בתוך הבית, בתוך המסגרת היומיומית שלנו. והרב קוק בעולת ראייה כותב את זה בצורה מדהימה, כותב ככה: הסוכה היא שמחה עליונה מאוד, עד שאינה יכולה להיות גבוהה כי עם דרך הרי. בגלל שזה כל כך שמחה גדולה, אי אפשר להישאר בזה בגביעות, אבל היא עומדת במקום אחד. למה? מפני שגלי האור של השמחה שוטפים, ואחד מתעלה ומיד בלא שום הפסק השני החדש, שהוא יותר מהיר ויותר משמח, יורד ונשפע. אומר הרב קוק, כל הזמן יש אור חדש שיורד בסוכה, והמציאות מתחדשת כל הזמן, אור יותר גדול ויותר גדול. על כן, נראה כאילו הכל היא סוכה אחת, ובאמת, בכל רגע ורגע, ובכל חלק מחלקי הרגע, יש סוכה חדשה ממש, מפני שהשמחה היא התחדשות, וכאן ההתחדשות היא תמידית, על כן הוא זמן שמחתנו. אומר רב קוק, בצורה מדהימה, מה זה שמחה? שמחה זה התחדשות. כשאדם מתחדש, אדם קונה בגד חדש, כן, אז הוא מברך ברכה. כשאדם יש לו משהו חדש, אז יש לו שמחה, טוב והמטיב. משהו חדש מביא לשמחה. סוכה, נכון, זה נראה אותו מבנה 7 ימים, לא, אומר הרב קוק, מה שפועל, מה שקורה בתוך הסוכה, שכל הזמן יש בה התחדשות. אדם צריך להיות כמה שיותר בסוכה, זה פועל בנפש שלו, התחדשות, ככל שכל הזמן התחדשות, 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 וההתחדשות הזאת היא זאת שגורמת לשמחה, ולכן החג הזה נקרא זמן שמחתנו, ודווקא בחג הזה, ושמחת בחגיך, ולהרבות שמחה, והשמחה הזאת, כן, היא זאת ש... כן, יונה בן אמיתי ששאב רוח הקודש בשמחת בית השואבה להרבות בשמחה, ומזה באמת יש ניקה של רוח הקודש עד כדי כך, כן, אין הנבואה שורה אלא במי ששמח. אז זה תהיה רצון שנזכה להגיע לשמחה הזאת, לשמחה אמיתית, ונזכה לשמוח 7 ימים ברצף ללא הפסקה, ובטח שחד ושלום ללא עצבות, נזכה לקיים למהדרין ובמהודר ושמחת בחגיך, שיהיה חג שמח.